בעבר אובחנתי בהפרעת קשב וריכוז, והיה לי מאוד מאוד קשה במהלך הלימודים, גם בבית ספר, גם ביסודי, גם בחטיבת ביניים, גם במכללה, אחר כך כשלמדתי חינוך. נתקלתי בהמון קשיים. זה אני חושבת הקורס הראשון בחיי שיכולתי ככה למצוא את עצמי יושבת שעות על שעות, מהבוקר עד הלילה, לא זזה מהמסך, עוברת בהתרגשות מחלק אחד לשני או משלב אחד לשני. פשוט הייתה חוויה מדהימה, מלאה בכלים חדשים שלקחתי איתי לדרך. אני חושבת שהכלים האלה יכולים לשרת גם הורה, גם מנהל, גם תלמיד. מערכת החינוך צריכה את הרענון הזה, ויכולה מאוד לעזר בכלים האלה, ובכלל באופן כללי לכל מורה היה את הידע הזה. לימודים היו נראים קצת אחרת.